חזק וברוך, כבוד עמיתי, הרב הראשי לישראל, הגאון רבי דוד לאו, נשיא מועצת הרבנות הראשית לישראל, שיזכה עוד להגדיל תורה לאדירה ויפוץ אומנותיו חוצה. נאמר כמה דברים בענייני יום הכיפורים. בפסקי הראש, סוף מסכת יומה, הוא מביא שם בשם רב סעדיה גאון, שאומר שיש לטבול במקווה בכל ערב יום הכיפורים ולברך אשר קדושנו מצוותיו וציוונו על הטבילה. כנראה שהוא מסתמך מה שאמרו בגמרא בראש שנה ט"ז, חייב אדם לתאר עצמו ברגל. חייב אדם שיתאר עצמו ברגל, מה זה? כוונה טבילה במקווה. בא הראש ומאיר על רב סעדיה גאון, וזה דיברו בזמנם כשהיה טומאה וטהרה, היה אפר פרה אדומה. כשאדם טמא, אז לפני הרגל, ראש שנה, כיפור, סוכות, פסח, לפני הרגלים, הוא צריך לתאר את עצמו, שלכת לטבול ושעזו עליו מאפר פרה אדומה, בזמנם כשהיה טומאה וטהרה. היום בזמננו אין טומאה וטהרה, המקווה לא מועיל לדברים האלו, וזה לא מנהג נביאים ולא יסוד נביאים, לא עדיף מאשר ערבה. תראו ערבה בהושענא רבה, חבית חבית ולא בריך. למה? כי זה מנהג נביאים. יש כמה מחזורים שכתבו בהם שזה יסוד נביאים, וכבר העירו על זה מזמן כבר שצריך להתקן. זה לא נכון, זה לא יסוד נביאים, כי אם כן היינו צריכים לברך, אלא זה מנהג נביאים. כיוון שזה מנהג נביאים, לכן חבית חבית ולא בריך. אמר, זה יהיה יותר טוב מאשר מנהג הערבה שפשט בכל עם ישראל? כאן מקווה, זה לא יהיה יותר טוב מזה. ולכן הראש, מה שנוהגים לטבול ערב הכיפורים זה מנהג, אבל ברור שלא לברך עליו. ככה הלכה, כולם מבינים שאף אחד לא יכול לברך על התפילה במקווה בערב יום הכיפורים ויעשה כמו רב סעדיה גאון. נגיד, אני סומך על רב סעדיה גאון, מה אתה סומך עליו? יש לנו כללי הפסיקה. מרן השולחן ערוך פסק כמו דעת הראש, הביא את זה בשולחן ערוך, סימן תפרש זין, שנוהגים לטבול בערב יום הכיפורים, אבל בלי ברכה, כתב מפורש מרן, שלא מברכים על זה. אין הדבר סוף, תמיד אדם ימצא איזה דעה יחידה, דעה חולקת, וכדי אני סומך על הדעה השנייה. לא עושים כך, יש לנו כללי הפסיקה, לכן ההלכה לא כמו רב סעדיה גאון, ההלכה כמו הראש שטובלים ולא מברכים. כותב בבית יוסף, כיוון שזה מנהג, לכן האבל תוך שבעה, הוא יוצא מהשבעה בערב כיפור, הוא לא יכול לטבול. אם זה הדבר של דין, דין לטבול, נתיר לו לטבול. כיוון שזה הדבר של מנהג, לא מתירים לו לטבול. בדרך כלל יוצאים מהאבלות ערב הרגל, ערב ראש שנה, ערב סוכות, ערב כיפור, זה דינם כמו רגלים. אדם שנפטר לו אחד משבעה קרובים, מגיע הרגל, למשל ערב סוכות, ערב ראש שנה, מגיע, הוא יושב שבעה עד סמוך לשקיעה, מחליף את הבגדים והולך להתפלל לבית כנסת. הוא לא מתרחץ, כי יכול להתרחץ בלילה. מותר להתרחץ בליל יום טוב במים חמים שהוחמו מערב יום טוב באמבטיה פרטית, לא בבית מחץ של רבים. באמבטיה פרטית, מים חמים שהוחמו מערב יום טוב, לא משנה איך הוחמו, בוילר, דוד שמש, זה לא משנה, מותר להתקלח בליל יום טוב ממים כאלו. אז למה נתיר לו שיתקלח מתוך השבעה? לכן הוא יושב עד סמוך לרגל, הוא יושב, הוא הולך מתלבש חצי שעה לפני השקיעה, מחליף את הבגדים והולך להתפלל, שחוזר מהתפילה לפני הקידוש, אחרי כדי שרוצה, אחר כך יוכל להתרחץ. זה שייך בראש שנה, בסוכות, ביום הכיפורים, ריאסור ברחיצה. כשאסור ברחיצה, אנחנו מתירים לו נכון להתרחץ במשך סמוך שלושת רבעי שעה, שעה קודם השקיעה, יתרחץ, יחליף את הבגדים, כי זה יוצא בגזירת שבעה. אבל לטבול למקווה, כותב בית יוסף, אנחנו לא מתירים לו, כי זה רק מנהג בעלמא. אמנם מנהג הזה הוא מנהג חשוב. בזוהר הקדוש כותב שאדם מקבל קדושת יום הכיפורים, מקבל בתפילה במקווה בערב יום הכיפורים. ספרי המקובלים כותבים שיש סימן על המצח בכל ערב שבת
המקובלים כנראה רואים את זה, שאדם טובל במקווה כבוד שבת, יש קדושה, ומקבל את הקדושה הזו בשעת הטבילה. כשיוצא מהמים, מקבל את הקדושה. בספר של מרן בית יוסף, מלאך המגיד, מגיד משרים, שם המלאך המגיד נותן הנחיות, מוסר למרן בית יוסף, בפרשת כי תצא, שם כותב שמזהיר את מרן בית יוסף, שתיזהר מהטבילה של ערב שבת, הוא כותב שבכל עשרת ימי תשובה, כדאי לאדם לטבול כל יום, וגם לקבל מלכות. נלך לזה מישהו עם רצועה של זה, ונתנו לו מלכות. לא חזק, הכריך למשטרה. אלא נתנו לו מלכות, חלש, נגיד עבור, רחוק מחפר עוון, כותב שכדאי, כך כותב, מגיד משרים, שכדאי כל יום מעשרת ימי תשובה. טוב, אנחנו לא עושים את זה, אבל לכל הפחות, בערב כיפור, כל אחד ישתדל ללכת למקווה ולטבול. גם אנשים שלא טובלים כל השנה כולה, עסוקים בלימוד שלהם. ולטבול למקווה שלהם זה ביטול תורה. יש כאלו אנשים שלא רגילים לזה. קשה להם הדבר. ישתדלו בערב השנה ובערב כיפור, יעשו מאמץ וילכו לטבול. בשו"ת בסמים ראש כותב שביותר ייזהרו בזה השליחי ציבור. מי שקורא בתורה, מי שתוקע בשופעה, מי ששליח ציבור, הם יזהרו בזה בתפילה הזו יותר מאשר שאר האנשים. כל אחד ואחד משתדל. הזמן הטוב ביותר לטפול זה שעה לפני חצות היום. נגיד בערך בשעה 11 וחצי, 11 ורבע בערך, זה כך כותב בחיי אדם, זה הזמן. יש טובלים בבוקר, חוזרים עוד הפעם טובלים סמוך לחשיכה. ובשעה 5-6 טובלים סמוך. לא צריך. אם הוא עושה שעה לפני חצות היום, זה מספיק, זה ניכר שזה לכבוד קדושת יום הכיפורים. מרן כותב שכל הקהל, סימן תפרש זין, כל הקהל לוקים ברצועה כדי להכניע את הלב. זה לא מלכות שחייבים, כמו שכתוב בתורה, מי שאוכל בשר וחלב חיה מלכות, וכן כל מיני עבירות שעושים חיה מלכות, זה לא מלכות. אפילו יבוא, תנו לו 39 מכות. שחנוך כתוב 40. כבר מגן אברהם כבר תיקן. לאו דווקא 40, 39. אבל זה לא מלכות, רק זכר למלכות, להכניע את הלב. כי אין לנו הרי בדין סמוכים. ענן, שלוחותיי דקמאי כעבדינן. הדיינים היום, רבי יצחק, הדיין, שהוא יושב בית הדין, הוא שלוחות של הקדמונים. הוא לא בדין סמוך. אין לנו היום סמוכים. צריך שיהיה מלכות דווקא בפני בדין סמוכים. נקלע אחיך לפניך. אם קשרו אותו לפני הבדין, ובוא נותן לו מכות, והוא השתחרר, קם ויצא, נפטר מהמלכות. אבל לא קיבל מלכות, התקיים בו כבר, ונקלע אחיך לפניך. כמה שנקלע אחיך לעיניך, התקיים בו. זה כשהיה סנהדרין, כשהיה בדין סמוכין, אין לנו סמוכין. לכן מה שעושים היום מלכות, לא כולם נוהגים בזה. כותב בער היטב, וגם כן בספר יפה ללב של הגאון רבי יצחק פלאצ'י, שלא ראינו שנוהגים היום לקבל מלכות. לא ראינו. למה? סמוכים, עד שאין לנו סמוכים, ומחזיקים את היום הזה כמו יום טוב. יש מצווה לאכול בערב יום הכיפורים, ויש פוסקים שאומרים שצריכים לאכול לחם ערב יום הכיפורים. אותם הפוסקים שאומרים שצריכים לאכול לחם בסעודת פורים, אותו דבר גם בערב יום הכיפורים. ההלכה לא חייבים, אבל טוב, מי שיכול לאכול לחם ערב יום הכיפורים זה טוב. כל אכילה ואכילה שאדם אוכל מקיים עשה דאורייתא. זה פעם בשנה שאדם מקבל כל אכילה ואכילה דאורייתא. ליל הסדר כזית, ליל סוכות כזית. אין לנו מצווה על ההמשך. בערב יום הכיפורים כל אכילה. היו מוסרים על הגדולים שהיו לומדים תורה בערב יום הכיפורים, היה להם צלחת של חומוס וצלחת של צימוקים, אוכלים פעם מזה, פעם מזה, הם לומדים כל הזמן, הפה שלהם כל הזמן מתעסק. זה דבר טוב, או ענבים, צימוקים, ענבים, זה אחר כך מפרק בתוך הגוף את הנוזלים, זה נותן לו למחרת, נותן לו נוזלים, זה דבר בריא. אז הם אוכלים ענבים, לומדים ואוכלים ענבים כל הזמן. שלא ישכחו לברך, ברכה אחרונה, על העץ, על פרי העץ. אבל זה טוב, כל אכילה וכילה שאדם אוכל, מקיים מצווה. אז זה כמו יום טוב. אומר הבאר היטב, כמה שמחזיקים את היום הזה כמו ערב יום טוב, איך נעשה מלכות בערב יום טוב? זה הסיבה שנהגו שלא ללכות. אבל יש, עד היום, אנחנו יודעים כמה אנשים, בפרט מהדור הקודם, מבקשים.
מבקשים מהם במקווה, לוקחים לו בצד, לוקחים חגורה, ונותנים לו, והוא אחור מכפר עוון. אם זה בתוך המקווה עצמו, לא טוב להגיד, והוא אחור מכפר עוון, או הוא רוצה להגיד וידוי, שמנו, בגדנו, גזלנו, בתוך המקווה. אסור. במקווה נפיש זוהמה, בתמיכת של רבים, יש שם הבל של החום, ונפיש זוהמה, אסור להגיד שם דברים שבקדושה. לא והוא רחום ולא אשמנו, בגדנו, וידוי, אסור לומר. יעשה מלכות בלי שום דיבור. יש דנים בפוסקים, אם אפשר לטול ידיים, האדם שמתרחץ, נגע בגוף, צריך לטול ידיים. האם יכול לטול ידיים בתוך הבית מרחץ, או צריך שיהיה בחוץ? והמסקנה היא לחלק בין אמבטיה פרטית לבין מקווה של רבים. מקווה של רבים, אני מדבר אני על מקווה של מים חמים, לא מקווה אריזל. מקווה אריזל, באמת זה היה מקווה לפי המסורת, לפי מה שכתוב, לא סתם שמועות בעלמה. זה כתוב בספרים, רבנו אריזל, הוא היה טובל במקווה הזה. היה לו מעיין שם, זה מעיין הרי. מים חיים, שיפצו את זה, עשו את זה יותר טוב. אבל כבר בדורו של רבנו אריזל טובל בזה. יש קבלה שמי שטובל למקווה אריזל, לא ימות בלי תשובה. שימות ושימות, יחזור בתשובה. ככה יש קבלה. אבל זה נכון, זה מקווה של רבנו אריזל. זה מים קרים. שם אין זוהמה. אדם שם יכול להגיד דברי תורה, יכול להגיד, והוא יכול מכפר עוון, עשו לו מלכות, אשמנו, בגדנו, שם כן, כי זה מים קרים. או בים, בנהר, אדם טובל שם, יכול להגיד. אבל במקווה של מים חמים, בית מרחץ של רבים, לא יכול לא לטול ידיים, לא למה וידוי, לא להגיד את והוא רחום, כי זה דברים שבקדושה. אפילו ברכה, מה שהגר צדק מברך, אחרי שהוא עולה מן הרחצה, לפני שהוא טבל, מה יגיד? שגשם מצוותה וצפנה על תבילה, מי ציווה אותך? אתה עדיין מוחמד, מי ציווה אותך? אחרי שהוא גמר לטבול, אחר כך הוא עולה ואז הוא מברך. איפה הוא מברך? לא במקום של המים. אני ביקרתי באחד המקוואות, וראיתי את הברכה בבור של המים, יש למעלה, נוסח הברכה, ברוך אתה השם. הערתי לה, למה אתם עושים את זה? אמרת, אנחנו הספרדים מברכים בחוץ, אנחנו לא מברכים בפנים. מברכים בחוץ, מי שצריך לטבול למשל, מברך, לובש את החלוק ונכנס לטבול. באישה אני מדבר, כן? טובל. אבל לא מברכים במקום של הזוהמה. הם עשו את הברכה בבור. טוב, הם לא בקים בהלכות שלנו. הם בקים בהלכות שלהם. וחושבים, ככה זה כל עם ישראל הם חושבים. גם כן, יש הרבה מקוואות שלא מסכימים לפתוח את המקווה בזמן בין השמשות. לא מוכנים. בערב בשבת, אסור לטבול במים חמים. אפילו תפילה של מצווה. לא טוב לי מים חמים. בתחילה לא טוב לי מים חמים. רק אם אין ברירה. מה אנחנו מייעצים להם? לטבול בין השמשות. הרבה מקוואות לא מסכימים לפתוח. אוכלים למועצה דתית, הם לא מרשים להם. אנחנו פעלנו בנושא הזה. בכמה מקומות בארץ, שלחנו מכתב, ברוך השם, שמעו בקולנו. שמעו על הפסק של מרן, זכר צדיק לברכה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, להחדיר את ההלכות של מרן. אדם טובל מבין השמשות, זה בגדר ספק דרבנן לכולה. הרי אסור לטבול למקווה במים חמים, הפוסקים חולקים ביניהם, יש אומרים, דווקא רחיצה מים חמים אסור, אבל תפילה לשם מצווה, בזה אין איסור מים חמים. מחלוקת בזה, זה דבר דרבנן. זה לא דבר שזה דאורייתא, ספק דרבנן לכולה. כמו שאנחנו מתירים להכין הכנה בשבת ליום טוב שאחריו, או יום טוב לשבת שאחריו. מתירים להכין בבין השמשות. למה? כי הכנה זה דרבנן. וספק דרבנן לכולה. אז תשאלו אותי אם ככה, כל דברים דרבנן יהיה מותר בבין השמשות. עת אסור בשבת לקחת, לא לכתוב, לטלטל. למה זה מוקצה? מפתח של מכונית אסור בשבת, זה מוקצה. או בואו ונתיר לכאורה, להחזיק את המעט, את המפתח, כל המוקצה האלו, נתיר אותם בין השמשות. ספק יום, ספק לילה. נגיד, ספק דרבנן לכולה. לכאורה כל דברי דרבנן. תחשבו, כל הדברים דרבנן. כתוב, אם נחפז על הדבר, צריך לעשות מעשר בין השמשות, להפריש חלה, אז כתבו שאפשר להקל. אבל אני שואל, למה לא יהיה בכל יסורי דרבנן? השאלה הזו, שואל אותה בור הלכה. והוא מתרץ, יש הבדל בין דבר קבוע לדבר שקרה בעקראי. דבר כל יסורי דרבנן, שזה קבוע, מוקצה, עת, חבוד, חבוד. שב פה, תביא הכיסא, חבוד. חבוד. כל יסורי דרבנן,
שגזרו החכמים, עשו את זה גם בין השמשות. כמו שאתה פורש במלאכה מהשקיעה, ספק יום, ספק לילה, ממלאכה דאורייתא, גם מלאכה דרבנן. כל איסורי דרבנן, כי אין דאורייתא תקון. ולכן אין להקל סתם באיסורי דרבנן בין השמשות. רק דבר שקרה באקראי, זה אנחנו מקלים. צריך להכין עכשיו, מי יום טוב בשבת, את השולחנות, הכיסאות, כל מיני דברים של הכנה, זה דרבנן. ספק דרבנן לכולם אנחנו מקלים. וכן תפילה במקווה. זה דבר שקרה, דבר אקראי, אני לא מתיר את זה ככה. תעשה כל מלאכה דרבנן, תעשה בין השמשות. בחיי גם אנחנו מתירים בין השמשות. יש כמה מועצות דתיות שעדיין מתעקשים. או שהם מתעקשים, או שרב העיר, שם הרב העיר אשכנזי, והוא תקיף, ולא מוכן לשמוע על הפסק של מרן, זכר צדיק לברכה. לא מוכן לשמוע לו. אנחנו פוענים בנושא כמה שעדיין היא יכולה, והבן ברוך השם שמעו לנו, פותחים את המקווה בשעה כזו, מאפשרים להם לטבול בשעה כזו. טוב, בכל אופן, צריך גם להזהיר את הנשים שלא יברכו בתוך מקום של המקווה, שם זה חם, נפיש זוהמה, אלא יבישו חלוק, יעמדו בחדר החיצוני, יברכו ומיד, שלא יפסק, ומיד יכנסו. אסור לומר דברים שבקדושה בתוך המקווה. וכן גם לא נוטלים ידיים שם. אדם שנגע בגופו, במקומות המחוסים, צריך לטול ידיים בחוץ. גמר את הצבול, שם יש ברזים, יטול ידיים בחוץ, ולא בתוך המים. באמבטיה, מדם אין לו אפשרות לטול ידיים במטבח. במטבח שם הרבה כלים בכיור, אשתו לא הגישה טוב, לא עשתה כלים, ויש הרבה כלים בכיור. למשל, כן, דוגמה. הוא רוצה לטול ידיים לסעודה, או לבוקר, או לשירותים, טול ידיים באמבטיה. אנחנו מקילים, יכולים. אם זה אמבטיה בלי שירותים, אנחנו מקילים, מכמה סיבות. קודם כל, החידה כותב שהרוח הרעה של הבוקר לא מסתלקת עד אחרי הניגוב. אז הוא נוטל ידיים, עדיין רוח הרעה לא הלכה, וגם של השירותים, הוא יוצא בחוץ, מנגן בחוץ, הרי מברכים. אנחנו מנגנו, ככה חתילה אנחנו עושים. אדם קם בבוקר, נוטל ידיים, לפני שמנגב, מברך על נטילת ידיים. מי שלא בירך לפני הניגוב, אז כתוב שיש מנהג שמברכים את כל ברכות השחר בבית כנסת, כולל ברכת ידיים. טוב, זה דיעבד. חתילה לא ככה, חתילה מברכים לפני הניגוב. רוח הרעה מסתלקת בניגוב. אז לכן, הניגוב זה בחוץ, לא בתוך בית המרחץ, לא בתוך האמבטיה, זה מועיל. יש בכלל אומרים שכל הדין דקה שייך בית הכיסא, אבל לא בבית המרחץ. אז רק הם מצרפים את הדבר הזה. וזה כאן, זה אמבטיה פרטית. לא נפיש זוהמה כמו אמבטיה פרטית, היום יש מקומות, זה נקי, נקי. בחוץ לארץ, הייתי כמה מקומות, יש שם שירותים ואמבטיה כל כך נקי, כמו הסלון שלנו, ככה נקי אצלהם. באיזה שיש ואיזה... זה נקי, למה יש שם רוח רע? לכן באמבטיה אפשר לטול ידיים. גם של בוקר וגם של סעודה אפשר. יברך בחוץ. בטילת ידיים בתוך בית כיסא, זה מחלוקת. הגאון החזון איש אומר בתי הכיסא שלנו היום, מותר לטול ידיים בתוך בית הכיסא. למה? הוא מדמה את זה לבית כיסא דה פרסאי. בגמרא כתוב, היה חור, עושים חפירה בבית, חפירה גדולה, ארוכה, וכל לכלוך של הרי, כל היה מתגלגל, והולך רחוק. הולך רחוק, יותר מהבעמות הולך. היה חפירה למטה ארוך. והלכלוך לא היה שם. כמה שלא היה שם, בית כיסא דה פרסאי, אין שם זוהמה, ומותר לטול ידיים. וגם השירותים שלנו, מורידים את המים, וכל הלכלוך הולך, אז זה בדיוק כמו בית כיסא דה פרסאי, כמו שם מותר, גם פה מותר. זה טוען החזון איש. מרן, זכר צדיק לברכה, חולק על החזון איש. וזה לא דומה. בית כיסא דה פרסאי, חוץ מן הכבוד, הלכלוך מיד, איך שיוצא מהאדם, יורד מתגלגל למטה. לא נשאר במקום הזה. כיסא שלנו נשאר באותו מקום, עד שמוריד את המים אחר כך. אבל באותו שעה שהוא נמצא שם, יש שם את הלכלוך, אז יש שם כבר זוהמה. יש זוהמה, איך תוכל לטול ידיים? לכן מרן כותב בביום חלק ד' שלא לטול ידיים, לא של בוקר, לא של שירותים ולא של סעודה, במקום שיש שם גם שירותים. יש אמבטיה יחד עם שירותים, לא לטול ידיים. לפעמים אין ברירה. אדם נמצא במטוס. במטוס יש שם שירותים עם לחץ אוויר, חומר כימי, שזה מנקה את זה. אין לך מקום אחר לטול ידיים. איפה לטול ידיים? לצפה את הידיים? יצעקו עליו, מה אתה עושה? קחו אותו אחר כך למעצר, קחו אותו. כמי שעושה דברים משונים במטוס, הוא מחשיד, אולי הוא בא מהדעש, הוא בא.
הוא לא יכול אותו לדיין במקום אחר, רק שמה, בתוך השירותים, אין לו בירה. ייקח את המכסה של השירותים, יסגור את השירותים, יחסה את זה, ויתן לדיין שם. ואם הוא יזכור, כשינחת בארץ, יחפש בארץ שמיים, ויתן לדיין עוד הפעם. כי הוא הלך בשירותים שם, נתן עדיין מקום שלו בבית כיסא, לא לכולם זה מועיל, אין תילה הזו. אם הוא יזכור, יחזור פעם שנייה ויטול עדיין. אבל אם לא, סומכים על החזון איש. החזון איש הוציא כאדם גדול, פאר הדור, כדי לסמוך עליו במקום צורך, ודאי. והוא מקל בדבר הזה, מדמה את זה בקצת הפרסה. נכון שחילקנו, במקום שעת הדחק, אין לו ברירה עושים שם. זה מדובר בבית כיסא. אבל בית מרחץ, מהאמבטיה הפרטית, זה נקי. מיד אחרי שאדם גומר להתקלח, פותח את הברז, את המקום של המים, כל המים יורדים, ממנקים את זה, אין שם זוהמה. לכן מותר לאותו לדיים באמבטיה פרטית. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בים, בבריכה, שם מותר להגיד דברים שבקדושה. אדם פוגש את חברו, הוא לבוש, חצי גוף לבוש, רוצה לדבר אותו דברי תורה. מה ידבר איתו? ראשון הרע, פטפוטים, סתם, נייס. ידבר איתו דברי תורה, מותר, אין בזה איסור. דן אותו, יש לי ספק כזה, ספק כזה, מותר. רוצה לשתות מים בתוך הים. או מביאו לו, איך זה נקרא, קרח הזה, ברד, ברד. מוכרים ברד שם, לא יודע, היום, פעם, לפני 40 שנה היום מוכרים שם ברד. הביאו לו ברד, בתוך המים הוא נמצא, בן שלו לבא, הביאו לו אבא, תיקח ברד. אבל הוא צריך לברך, אין לו כיפה. מי יש כיפה בתוך הים? אפילו החסידים מורידים את הכיפה בתוך המים. אולי אין טורקרטה, אני לא יודע, אבל מותר, זה דרך של רחיצה, מותר בתוך הים. הוא אין לו כיפה, יבקש מהחבר שלו, שים את היד שלך על הראש שלי, הוא יברך את הברכה שקונה את דברו, ואז יוכל לאכול את הברד הזה. ברד, או קרתי, או ארתי, כמו שהוא רגיל לאכול, מותר. הברכה, חבר שלו ישים. את היד שלו עצמו לא מועיל. ככה מפורש בתרומת הדשן. מרן הבית יוסף. מעתיק תמת הדשא בסימן צדיגים על, בהלכות תפילה. שם הוא רק כותב דין של ידע מתפלל בכיסוי ראש. שם הוא כותב, בית יוסף, משמע מהתמת הדשא שיד שלו לא מועיל. זה גוף אחד. איך הגוף שלו יחסה את הגוף שלו? ולכן יד שלו לא מועיל. משמע מהתמת הדשא, יד של חברו כן מועיל. ככה פסו כל האחרונים. המרשל הוא מחלק בין הזרוע שלו לבין היד שלו, גם הדרישה, אבל בית יוסף לא מחלק. כל האחרונים, המגן אברהם, מתי אפרים, כולם כותבים, יד של חברו מועיל, כמו כיסוי ראש, יד שלו לא מועיל. היה חכם אחד שאמר, שלפי דעתו, יד, כף יד לא מועיל, נכון, אבל הזרוע כן מועיל. מביא לי זה ראיה, תשמעו מה הראיה שלו. מי שנמצא בתוך מקווה, והגיע הזמן קריאת שמע, עד שיקום ועד שיעלה ויבוא ויעבור זמן קריאת שמע. הוא רוצה לקרוא קריאת שמע בתוך המקווה. אבל יבוא רואה את הערבה אסור למד ראשי בקדושה. מה יעשה? אם זה עפר למטה, אז יעשה ברגליים שלו חזק בעפר. כל המים כולם יהיה כהה, לא בהיר. ואז יבוא לא רואה את הערבה, יכול לקרוא קריאת שמע. ואם זה רצפות למטה, מה יעשה? יחבק זרועותיו זו בזו. יחבק את זרועותיו, ואז כאילו זה הפסק בין ליבו לבין הערבה, ויכול לקרוא קריאת שמע. מה אתה רואה מכאן? שהיד שלו, הזרוע שלו, זה עושה הפסק בין ליבו לבין הערבה. אז גם הזרוע שלו יכול לעשות כיסוי ראש, לשים את הזרוע על הראש שלו, ויכול לברך ברכות. לא צריך יד של חברו, אם נצא בבריכה לבד, נצא בים לבד, איפה יהיה? אז לשים את הזרוע שלו, ככה הוא כותב. אבל יש חילוק פשוט בין הדברים. כשאני עושה דין של הפסק, הנה חינם איזה מועיל. אפילו שזה גוף שלו. מחבק זרועותיו זו בזו, מציא אותי עכשיו שליבו לא רואה את הערבה. כיוון שליבו לא רואה את הערבה, זה מועיל. יכול לקרוא קריאת שמע. מה זה קשור לגבי כיסוי? כיסוי צריך שיהיה כיסוי ראש. היד שלי זה חלק מהגוף. מה לי יד, מה לי זרוע. מה יש לי חלק ביניהם. לכן ההלכה, אם אדם נמצא במקום לבד, לא יועיל שישים את הזרוע שלו, לא היד ולא הזרוע. צריך שיחכה לאיזה מישהו שבוא וישים את היד שלו על הראש שלו, יעשה לו ברכה. שם ישים את היד שלו על הראש, ואז יכול לברך. היד שלו עצמו וגם הזרוע שלו לא מועיל. כמו שאמרתי חינוך, יש הבדל בין הפסק לבין הדבר הזה. אבל הדברים שבקדושה,
בים מותר לדבר, וגם בבריכה. יש שם ריח של גופרית, לא יודע איך זה נקרא, ריח כזה משונה בבריכה. זה לא ריח, חלור, חלור, כן, חלור. זה לא ריח של בית כיסא. זה לא ריח רע, ריח שיש לו יסוד דבר לא טוב, של צועה, רעי, זה ריח. הנה, ראיה. היינו גרים לפני 50 שנה, כאן בחובל קנה. ואז לא היה שכונה מפותחת. שם מיד אחרי הבית שלנו היה יער, היה שם. כל מה שאתם רואים, עזרת תורה וקיית צאנז, לפני 50 שנה, הכל היה יער, יותר, 60 שנה. הכל היה יער. מדי פעם היה ביוב לפתח, באמצע התפילה, איזה ריח של ביוב היה. יוצאים באמצע התפילה, באמצע יוצר, באמצע לחץ, באמצע חזרה. לא יכולים להתפלל. זה ריח של דבר לא טוב, של לעשות דבר לא טוב, זה לא סתם ריח. מה הרב היה עושה? היה לוקח חתיכת בד, היה מפכן, אומר לגבאים, וזה קרה כמה פעמים, אבל זה כבר מוכנים. כשיש ריח, מדליקים את הבד, ואז יוצא עשן, יוצא ריח של שריפה, ואז מתפללים. ריח של שריפה מותר. אפילו ריח שריפה של גומי, ריח לא טוב, אפילו הכי מותר. רק ריח רע שמגיע מרעי וכדומה, זה ריח כזה, זה אסור. לכן, מי שבבריכה חלור, זה, יש ריח, אפילו הכי מותר, להגיד ראשי בקדושה. כמובן, כשהוא מוצא במקום שהוא חצי גוף מלובש. יש חסידי חב"ד שמזכים את הרבים והולכים לחוף הים, בחוף כמובן דתי, כמובן, אין שום אהבה מין אחרת. הולכים שמה ומזכים את הרבים ומניחים להם תפילין. שאלו אם זה מותר או לא. כן, חצי הגוף התחתון מכוסה, מותר. נכון שזה לא חתחילה. זה לא ידעו, מה אדם ככה הניח תפילין כשהחצי גופו מגולה, אבל אלו חילו, אנשים האלו שלא שומרי תורה המצוות, אתה מזכה אותם, בלי זה בכלל לא יניחו תפילין. כתוב, מדם לא יניח תפילין, אין החלק העולם הבא, ככבתא דה לא מנח תפילין. ויש אומרים שאפילו אם יום אחד לא יניח תפילין בכל החיים שלו, אין החלק העולם הבא, אלא כן חזר בתשובה כמובן. ההלכה לא כך, ההלכה אם מעולם הוא לא יניח תפילין, אין החלק העולם הבא. אם קרה לו יום אחד שהוא נניח תפילין, זה לא, זה יש לו חלק על העולם הבא. ביטל עשה. נו, מה הדין של ביטל עשה? יש לנו גמרא ביומה, בדף פ"ו. אדם שביטל עשה וחזר בתשובה, לא זז משם עד שמוחלים לו. ביטל קריאת שמע, קם מאוחר, לא קרא קריאת שמע. קריאת שמע של בוקר, קריאת שמע של ערב, יש לנו מצווה בכל יום, זה עשה. לא נניח תפילין, כן? הוא שמח שנניח תפילין אחר כך, הוא בא להתפלל. הוא יכול להתפלל בלי תפילין, זה לא מעכב. לקרוא קריאת שמע ולהתפלל, אין לו תפילין עכשיו. מה יעשה? יאבד זמן תפילה? כבר עשר, עשר וחצי עוד מעט, עשר וחצי כבר עשר זמן תפילה. אז יתפלל, בלי תפילין. הכיתם בדעתו, שמשך היום בצהריים, ילך להשיג את התפילין ויניח תפילין. את השעון יעביר ליד אחר, שיהיה לו סימן, שיוכל לזכור להניח את התפילין. ואם קרה לו מקרה שהוא חשב להניח תפילין במשך היום, ובסוף לא יניח תפילין, זה ביטל עשה. וחזר בתשובה, עד שעיד עליו ידיע תעלומות לב, שלא ישוב לכסלה עוד, לא זז משם עד שמוחלים לו. ברגע שהוא חזר בתשובה, קיבל על עצמו לעתיד, שישים לב יותר, לא לאבד מצוות קריאת שמע או תפילין, ברגע שקיבל על עצמו והתחרט, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, התשובה שלו מתקבלת. לא צריכים לחכות ליום הכיפורים כדי להתוודות ולחזור בתשובה. אפשר היום אפילו לחזור בתשובה, לא צריכים לחכות ליום הכיפורים. זה גמרא ביומא פ"ו, מה שמה אומרת, יש ארבעה חילוקי כפרה. עבר אדם על עשה ושב בתשובה, לא זז משם עד שמוחלים לו. עבר אדם עוד לא תעשה, שאין בו כריתות ומיתות בדין, כמו אכל נבלה, טרפה, חדק טמא, אין בזה כריתות ומיתות בדין, ועשה תשובה, תשובה תולה, בינתיים הוא לא נענש, תשובה תולה, יום הכיפורים מכפר. אז עבר אדם עבירה שיש עמה כריתות ומיתות בדין, כמו עריות, כמו חילול שבת, וחזר בתשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים, ואיסורים מכפרים. יש לו איסורים, כל מיני צרות, כל מיני מס הכנסה התלבש עליו, או כל מיני חולאים, כל מיני צרות, לא חסר. כל זה מכפר לו את העוונות. זה מוסר השכל, יש לפעמים בעלי תשובה באים בטענות. כשלא הייתי דתי, היה לי כל טוב. היה לי דירה, היה לי הכל, שום דבר. רק חזרתי בתשובה, הרב, איזה צרות יש לי. התלבש עליי מס הכנסה, התלבשו עליי זה, חינוך ילדים, מסכנים, יש כאלה שתראו אותם בעלי תשובה, סובלים. כל מיני איסורים. זה סימן שהתשובה שלהם מתקבלת, זה סימן. שהתשובה שלהם רצויה לפני הקדוש ברוך הוא.
לכן הוא מכפה להם על העוונות, יש להם ייסורים. אם לא היה להם ייסורים, אולי התשובה שלו לא מתקבלת. מי אמר? לא תקבל לפני הקדוש ברוך הוא. ברגע שיש לו ייסורים, זה סימן שהתשובה שלו לא מתקבלת. זה ייסורים מכפרים. דבר רביעי, עבר אדם על לא תעשה שיש בו חילול השם, אינו מכפר תשובה ביום הכיפורים וייסורים תולים, ומיתה מכפרת. זה הבא חילול כפרה. נזכרתי כמה מקומות את השאלה המפורסמת של השערי תשובה, שבן יונה גרונדי. הוא שואל שאלה, כתוב, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם, כל חטאותיכם, לפני השם תתארו. מה כתוב? מכל חטאותיכם. לא שבחרו ביום הכיפורים, מכפר לנו על כל החטאים. לא כתוב, יש בו כתות למיתות בדין, חילול השם, עשה, לא תעשה. בגמרא ביומה כתוב, ארבעה חילולי כפרה. פה אתה אומר שמכפר כל החטאים? זה שואל רבן יונה. בתרץ רבן יונה, תעשה פסיק באמצע, תעשה כך, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם, פסיק. עכשיו, הציווי לכם, אתם, מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. אתם תחזרו בתשובה מכל החטאים כולם. היום למשל, אם אדם יחזור בתשובה מחילול שבת, הוא ראה שהוא נכשל בבישול, נכשל בבורר, חוזר בתשובה, אני אקבל על עצמי, ללמוד הלכות שבתו, לבוא לשיעורי תורה, ואני מתחרט על מה שעשיתי, התשובה שלו לא מתקבלת. בדברים אחרים הוא לא חזר בתשובה. יש לו עוד עבירות, הוא עושה עוד עבירות. מזה הוא לא חזר בתשובה, זה לא מעכב זה את זה. מה שחזר בתשובה מתקבל, מה שלא, לא. ביום הכיפורים, הכל חטיבה אחת. אתם צריכים להתעל לפני הקדוש ברוך הוא מכל החטאים. לא רק משבת, או מעריות, או ממחלות אסורות, מכל החטאים לפני השם תתארו. לשון, תארה. מה זה תארה? זה מקווה. אדם שתבל למקווה, ויש שערה אחת, חוץ למים, לא עתה לו התבילה. הוא למשל ברסלב, יש לו פירות ארוכות. והוא הלכס תוך המים, ועלו למעלה הפירות, ואני נכנסו לו תוך המים. מה שעשה, שום דבר לא מועיל. עם שערה אחת, אתה חוץ למים, לא מעיל, צריך הכל, כל הגוף שלו, כל השערות שלו, שיהיה בתוך המים. זה, לכן אנחנו מקפידים שתפילת מקווה של גרים וכן של נשים, שיש מישהו שעומד עליהם. בגר צדק, הבדים באים, עומדים שם, ורואים איך שהוא נכנס לתוך המים. ולפני שהוא מכניס את הראש שלו, מקבל עליו מצוות. זה העיקר של הגירות, זה קבלת מצוות. אי אפשר לגייר בלי קבלת מצוות. וצריך לקבל כל המצוות. כי לך אני אקבל את הכל. חוץ לדבר אחד לרבנן, אוף בחלב אני לא יכול להיזהר. זה אני לא מקבל, לא מקבלים אותו. למרות שקבל כל התורה כולה, תרי"ג מצוות. דבר אחד לרבנן אני לא רוצה לקבל, לא מקבלים אותו. זה לא גיור. צריך לקבל את כל המצוות כולם. אז בדין עומד ליד המקווה שמה, והוא טובל. אצל נשים, היא חסית עם חלוק כמובן, כשהיא בתוך המים, הדיינים, מיד בפתח אומרים לה לקבל מצוות, אומרים לה זה, וטובלת, אבל היא חלוק כמובן. וכן באישה, היא טובלת בתוך המים, צריך שכל השיער שלה יהיה בתוך המים. יש בלנית. היה בגץ לאחרונה, לא יודע מתי, בחודשים האחרונים, שנתן הוראה שאישה שלא רוצה שיהיה על הראש של הבלנית, לא צריך שיהיה. יש חופש, איך זה נקרא? חופש דת, לא יודע איך זה נקרא. יש חופש. ולא, תתבוא לבד. תגיד, הבלנית תצא בחוץ. ואם היא תשב שם הבלנית, היא עוברת על ביזיון בית המשפט. אחר כך יכולה להגיש עליה תביעה. מה קוראים לך? תגיש עליה תביעה, ובמיד איזה כנס יהיה לה. זה בעיה. הבגץ, השופטים האלו, מתאהבים בדברים של ההלכה. הם לפני כן ביקשו מאיתנו שאני אכתוב להם מה עמדת ההלכה בנושא הזה. כתבתי להם מכתב ארוך לשופטים, הבאתי להם כל המקורות, מאיפה יצא הדין הזה שצריך שיהיה מישהו שיעמוד על ראשם. מה שהסברתי עכשיו בקיצור, אבל הבאתי להם כל המקורות, הבאתי להם. וגם, כנגד זה, הבאתי להם כל מיני קולות שאנחנו משתחשבים. צריך לראות להם, הנה, תראו, אנחנו לא מחפשים חומרות, אנחנו מחפשים דווקא להקל, אם אפשר. אם בא עם צבע בציפורניים, אפשר להקל, כל מיני דברים שאנחנו מקילים. שום דבר לא עזר לי. כתבתי להם מכתב ארוך, הם אפילו לא ענו לי. וכתבו פסק שזה יכולה לטבול בלי אף אחד מעל הראש שלה. זהו.
נו, איך אפשר ככה? היא תטבול, היא תורחת, ובאה לטבול, שערה אחת חוץ למים, לא עטה לטבילה. זה הכי לטובתה, הדבר הזה. אישה עמדת על גבה ורואה שכל השערה שלה בתוך המים. חבל שהם מתאבים בעניינים של הלכה. שיעסקו, מה בחרו אותם? בחרו אותם לרבנים או בחרו אותם לשופטים? שיעסקו בדברים האלה, מי שעבר ברמזור אדום, שיתעסקו בזה, יתעסקו. אבל למה מתעסקים בדברים של הלכה, בדברים של תפילה במקווה? חבל שככה מתעסקים, חבל. בכל אופן, תפילה במקווה צריך שיהיה אדם כולו בתוך המים. אם אדם חוזר בתשובה, זה כמו תפילה במקווה. לפני השם, תתארו, זה תארה. תארה זה מכל החטאים. הקדוש ברוך הוא לא מכפר על הכל. יש לאו, יש מכתות ומתות בדין, זה איסורים מכפרים. זה יום הכיפורים לא מכפר. לא מכפר. יש חילול השם, המיטה מכפרת. לא הכל מתכפר. אז זה ציווי. כי ביום הזה יכפר עליכם, יתאר אתכם. ואתם, מכל חטאותיכם צריכים להתאר. תחזרו בתשובה מכל החטאים, ולא רק מחלק מהחטאים. ככה מפרש רבן יונה. נראיתי חידוש. מרן החידה כותב, מה שכתוב הבא חלקי כפרה, שאיסורים מכפרים, זה מדובר באדם רגיל. מי שלומד תורה לשמה, לא צריך להגיע כל חלקי כפרה. אפילו אם הוא עבר על עבירות של עריות, של קריטות ומיטות בדין, דברים חמורים ביותר. אם הוא לומד תורה לשמה, זה מתחפר לו. לא צריך איסורים מכפרים, או חילול השם, מיטה מכפרת. מה לא צריך מיטה מכפרת? אם הוא לומד תורה לשמה, זה דרגה גבוהה ללמוד תורה לשמה. יש תראו בשיבת מיר, אני אומר דוגמה, כן, אולי בעוד ישיבות, יש סבא, בן ונכד, אברכים. הסבא בגיל 70, הבן בגיל 50, 40, הנכד בגיל 25, וכולם אברכים, יושבים ועוסקים בתורה. זה תורה לשמה, הם לא רוצים לא לקבל איזה משרה, או שיקרו להם רבי וכל מיני תוארים שיקרו להם, הם עושים את זה בשביל ללמוד תורה. מי שלומד תורה לשמה, לא צריך כל חלקי כפרה. האדמור מגור, שפת אמת, יותר מזה הוא כתב. מי שלומד תורה, אני אוסיף תורתו אמנותו, לא צריך כל חלקי הכפרה. מה שכתוב בחלקי הכפרה, זה באדם רגיל. אדם שלומד תורה, התורה מכפרת, לא צריך איסורים, לא צריך שום דבר. כך הוא כותב באדמו מגור. הרב חידה כותב, תורה לשמה. בגדר תורה לשמה, אדם שלומד תורה כדי להיות דיין. כתוב, כל דיין, אדם דין אמת לעמיתו, שטוב הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. אדם רוצה להיות דיין כדי להעמיד את הדין על תילו. לא רק בשביל המשכורת, זה וזה גורם. דרך אגב, למה לא יהיה לו משכורת מכובדת? אבל כל מטרתו לדון דין אמת לעמיתו. הוא יושב לפני בדין, הוא יודע שגיהנום פעורה תחתיו. אם חב שלום מסוק הלכה לא כדין, אוי ואבוי, איזה עמון יהיה לו. הוא יושב כדי להציד את הצדק לאורה. אחד כזה, זה נקרא לומד תורה לשמה. אדם שלומד תורה להיות מורה הוראות בישראל. מטרתו כדי להראות הלכה לרבים. עובר הלכות הרת למשפחה, הלכות איסור והיתר, הלכות ברכות, כדי לדעת מה נגיד לאנשים. זה מותר, זה אסור, זה נקרא תורה לשמה. ברגע שהוא לומד כדי להראות הלכה לרבים, זה נקרא תורה לשמה. רוצה להיות רב באיזה מקום. רב עיר, רב ראשי, רב תוספות. רוצה להיות רב. מה המטרה שלו? לזכות הרבים. ברגע שהוא יש לו תפקיד, יש לו אפשרות להיות זכות הרבים. זה נקרא תורה לשמה. הוא לא לומד רק בשביל לקבל כבוד או לקבל משכורת, אלא מטרתו לזכות הרבים. עוד שיעור, בכי אדם מקבל שררה מקבל עבדות. זה אדם לעמל יולד, עולה חוטה שיעורים. היה אצלי איזה רב אחד, התמאמר על הקהילה שלו. יש לו קהילה גדולה, למעלה ממאה איש, נותן להם שיעורים, נותן להם דרשות. יש שם איזה גבאי אחד או שתיים שלא יודעים לכבד רבנים, ועושים לו צרות. אז הוא בא אצלי ככה, שפך את ליבו, אומר לי, הרב, אני רוצה להתפטר. אתה, מה אתה רוצה להתפטר? יש לך ציפור זהב ביד, אתה ככה שולח את הציפור זהב? מה פירוש? יש לך זכות, אתה נבחרת להיות רב של בית כנסת, אתה מזכה את הרבים, אתה צריך לשמוע, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי לזכות הרבים. להגיד עוד שיעור, ועוד רשע, ועוד לחזק את הציבור. אז עושה לך צרות פלוני, לפעמים צערי הגרע, מה יש? אבל תמשיך בדבר הזה, חצפור זהב ביד, מה אתה ככה? אדם שלומד תורה בשביל להיות רב ובשביל זכות הרבים, זה המטרה שלו. נחת רוח לבורא יתברך, להחזיר את עם ישראל בתשובה, לחזק את עם ישראל בהלכות, לחזק את דעת מרן השולחן ערוך. אחד כזה, זה לומד תורה, זה נקרא תורה לשמה.
ואומר החידה, מי שלומד תורה לשמה, לא צריך איסורי, לא צריך שום דבר. ואז זה נאמר, זאת התורה לעולה, לחטאת, לאשם. לא כתוב לעולה, לחטאת, כתוב לעולה, אלא עולה. לא, לא תמיד בארמית זה לא. זאת התורה, אתה לומד תורה, לא צריך עולה, לא צריך חטאת, לא צריך אשם, זה מחמיר, שום דבר לא צריך, זה מחשלמים. אלא תורה זה מחפרת. אדם שלומד תורה, אין לך דבר אותו מהדבר. איך כותב הרמב״ם? בסוף יחות וקבעות. מה כותב הרמב״ם? אדם צריך להביא עצמו בתוך מי הדעת, כאילו תובל מי הדעת שזה התורה הקדושה, שהוא תובל בתורה הקדושה. נו, עכשיו אנחנו נוציא לפני כיפור, כל אחד ואחד ואדם איתנו, אם רוצה חיזוק, עשה חיזוק בתורה, שזה העיקר. אדם שלומד תורה, הכל. כתוב במראה בקדושין עמד א', אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. הקדוש ברוך הוא יצר את האדם. יצר הרע מאש, אנחנו בשר ודם. איך נוכל לנצח אותו? הקדוש ברוך הוא שברא את האדם, הוא אומר לנו, אני יודע, אני בראתי אתכם. מי שינצח את היצר הרע זה רק אחד, התורה. תלכו למקווה כל בוקר, זה לא יעזור. תגדלו פאות, תציות חלת, שום דבר לא יעזור לכם. אם תלמדו תורה, זה ינצח את היצר הרע. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. תראו, יצרן של הרכב, הוא יצר את הרכב. הוא יודע מה צריך הרכב, צריך דלק, צריך בנזין, נכון? סולר, צריך... ואם עשינו שם מים או מחיה, ערק, עשינו שם, כמה שילחץ, אחד, שום דבר לא יסע. מי שיצר את הרכב, הוא אומר לך, הרכב הזה סולר, הרכב הזה דלק, כל אחד מה שצריך. הקדוש ברוך הוא יצר את האדם, אומר לנו, איך אדם נצח את היצר הרע? רק על ידי התורה. תראו מה ההשפעה של התורה. אפילו אנשים שפטורות מלימוד תורה, הגמרא ברכות י"ז עמוד ב' הגמרא אומרת, ברגע שולחים את הבעלים לכו לשיעורי תורה, או שאנשים שולחים את הבנים לכו לתלמוד תורה ללמוד, לכו לישיבה ללמוד, יש להם חלק בתורה של הבעלים ושל הבנים, בזכות זה הם נצחו את היצר הרע. בזכות זה יש להם את החלק לעולם הבא. אם לא היה להם את הדבר הזה, לא הבעל הולך לא לשיעורי תורה, והבנים לא הולכים לתלמוד תורה, איך ינצחו את היצר הרע? וכי לנשים אין יצר הרע? לגברים יש ונשים אין? יש להם אולי יותר, יש להם. מה? איך אדם מנצח את היצר הרע? שמסייע לתורה. אנחנו לומדים תורה. חייבים בלימוד תורה. נשים פטורות. ואתם אותם ביניכם ולא בינותיכם. כיוון שהן פטורות, הן מסייעות ללימוד תורה. מחכות, הבעל הולך לתת שיעור תורה, שהוא חוזר בשעה 12, לא מראים לפנים חמוצות. ככה שעתי לבד עד שעה 12. לא, נותנים לו עידוד, חזק וברוך, כמה ציבור היה, מחזקות, מעודדות. תלמודו מהרבנית עליה השלום, האימא, שאנחנו היינו צעירים, גם מבריחים. עד השנים האחרונות, מרן, אני לא זוכר אותו, ערב אחד בבית. כשהיה רב ראשי לתל אביב, כשהיה רב ראשי לישראל, וגם אחרי זה, ערב ערב. הוא היה אפילו מחפש, היה ערב פנוי, הוא היה מבקש מכמה ישיבות, אני בימן שלי הערב הזה פנוי משום מה, אני בא אליכם לתת שיעור, ככה, הוא היה מבקש. ואת כל היה עדות של הרבנית, הייתה מחכה לו עד אחד בלילה. מגיע באחד בלילה, אתה לוקח את מרק, מחמם את המרק, הרב, בוא תאכל. הוא אוכל, הולך ללמוד עד שעה שלוש, יושב לומד. זה גם כוחות. איך אתה יכול לתת שיעורים, לחזור לבית בשעה אחד בלילה? וראינו את זה מעשים בכל יום, היינו רואים את זה. חוזר באחד בלילה, טועה משהו, לומד עד שעה שלוש, יושב ולומד. איפה הכוח הזה? זה אהבת התורה. אדם שאוהב תורה, כל מה שקשה, אני פעם שאלתי אותו, את מרן, עשינו ברכב, עשינו לחיפה, לפני הרבה שנים. אמר לי, תקרא עכשיו גמרא כתובות. אני ישבתי ליד הנהג, הוא ישב אחרונית, ואני קורא את הגמרא, ראשית, תוספות. יצאנו מירושלים, זה לפני קרוב ל-40 שנה, אז לא היה כביש 6, היה בזמן נסיעה, שעתיים כמה נסיעה היה לחיפה. הגענו עד הפתט, הגענו. גמרא שיש תוספות. הייתי קורא כמה מקומות, יש בכביש קפיצות, אז לא הייתי מפסיק נכון, הוא היה מכונית, תקן אותי. לא, עד פה הקושייה, פה זה כבר התירוץ. או, תמשיך עוד מילה, שם זה נגמר הקושייה. מהבעל פה, מאחורנית. הייתי קורא, מפסיק כמה דקות. למה אתה מפסיק? זה עושה לי סחחורת. אם זה כביש ישר, אני יכול לקרוא. יש לי סיבובים, זה עושה סחחורת. אתה אומר, אבא, לך לא קשה? איך אתה ילמד בנסיעות? עלה לי פשטות, די הצגות, עלה לי פשטות. באמת זה קשה לי. אני לומד בנסיעה, יש לי סחחורת. אבל תאמין לי, יותר קשה לי לא ללמוד בנסיעה. זה יותר קשה לי. הוא היה בנסיעות כל הזמן, נורא דוקה, כל הזמן היה יושב ולומד תורה. ומגיע בשעת מאוחרת בלילה, תאמין לי לקבל אותו, תנות לו עידוד. בשבת, אנחנו זוכרים, שהיה גר בשכונה פה,
עד שעבר לתל אביב, שהיה גר לפה, היה לו 7 שיעורים בשבת. בשיר השירים, קוראים את זה מנגינה, כל הציבור ביחד, המרוקאים מעריכים שיר השירים. עושים את זה יפה, למה לא? כן, הוא היה חסר על הזמן, היה נכנס למסעות נשים, עם כמה בעלי בתים חשובים, המובחרים שבהם, ויושב איתם יחד, וגמרו תוך שנתיים את כל איסור ביתר, עם בער היטב. לא שחוותה, זה אי אפשר. עם הבער היטב, בזמן שקוראים את שיר השירים, הוא היה שמח שהם מעריכים. שיר השירים, ויש שם איזה דרשן אחד אומר, מעלה של תורה היה אומר כל הזמן. הרב היה מבסוט, שיעריך כמה שרוצה, יושבים בעזרת נשים ולומדים. דרשה בעזרת בשיר השירים, דרשה אחרי האוכל, בבוקר לפני התפילה, באמצע התפילה, אחרי התפילה, בצהריים, אחרי צהריים, בלילה. היה לו 7 שיעורים בשבת. בקושי בבית בשבת. אישה אחרת, הרב, צורם אותך בשבת. כל השבוע אתה בבדין, לא ראה אותך, מה? לא, היא נתן לו את העדות, היא נתן את החיזוק. אנשים בבית, הרבה תרומות לאווירה בבית. הם יכולות לבנות את הבית, חס שלום, להרוס את הבית. זה אנשים. יכולות להרוס, תבוא לבת מצווה, תבוא לירוסין, אי עלמה כבילולה דמיה. כל יום איזה שמחה אחרת. ככה בעלה נחזה בטלן. תעזבני יום, יומיים יעזבקה. היא צריכה לחזק אותו, לך שיעורי תורה. מה אתה יושב פה כל היום שבת, משעה 11, מה אתה לכל, מה אתה יושב פה חלה ותיח, מילון, די תלך, לך שיעורי תורה. הכל הרבה תלוי הרבה באישה. אני אומר את הדברים האלה דווקא עכשיו, לפני כיפור, כל אחד עשה חשבון נפש, אנשים ואנשים, מה ניתן להתחזק לפני יום הכיפורים? כולנו רוצים להיחתם בספר החיים. כולם מבקשים חתימה טובה. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר החיים. אבל מה אנחנו רוצים את זה? זה קבלות, מהסתר לבוא, נבקש אב, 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 קבל על עצמנו, נתחזק יותר בלימוד התורה. וגם כן, הנקודה החשובה שיש, שאדם מקבל על עצמו, לזכות את הרבים. כותב רבי ישראל סלנטר, מה העצה יעוצה לאדם שיזכה להיכתב בספר החיים? שיהיה רבים צריכים לו. הוא בא לפני בית דין שמעלה, בראש שנה, יום הכיפורים, באים לחתום, אבל האדם הזה לא מגיע לו. הוא לא לומד תורה מספיק. יכל ללמוד תורה יותר והוא בטלן. או כל הסדר, פטפט. כל מיני, לא חסר דברים. אבל אנשים צריכים אותו. הוא מארגן חוג לנוער. הוא מארגן בשבת חוג לנשים, מביא רבנית, נותנת שם שיעור. ברגע שרבים צריכים לו, אז האדם הזה, בזכות הרבים, נחתם לחיים טובים ושלום. אם הוא עצמו לא מגיע לו. לא מגיע לו. אבל הרבים צריכים אותו? כך עוד שנה. כך עוד שנה. למה? כי הרבים צריכים לו. בסוף ימיו של הסטייפלר, הרב קניבסקי, אבא של הרב חיים, היה איזה תמיד חכם אחד בשכונה שלו, שהוא חלם איזה חלום והגיע לסטייפלר, ראיתי חלום מוזר. בפאתי בני ברק, בגבול של פרדס כץ, היו גרים 2 יהודים פשוטים, בעלי בתים פשוטים. ואני חולם, אני רואה אותם נציעים בגן עדן, בישיבה של מעלה, ונהנים מזיו השכינה. כבוד הרב, זה חלום אמיתי? איך אפשר? אנחנו הכרנו אותם. מי היו? אמר לו, פלוני ופלוני. הם היו. חלום באמת חלמת. זה חלום אמיתי. ואני הכרתי אותם. אמר לו, סטפלר, אני הכרתי אותם. אתה יודע מי היו? הראשון היה הולך עם שקיות ניילון, עם ספרי קודש, בסילת ישרים, שערי תשובה, חזון עובדיה. והיה הולך לצפון תל אביב, מקום של החילונים, איך שמצביעים, יש עתיד. שם היה הולך, והיה דפק בדלת. אני יש לי פה ספרים קודש, ואני מוכר אותם במחיר קרן, לא להרוויח. אולי תקנו חלק, תוקעים את הדלת. מה להם? אבל הרבה מהם, האדם רואים יומדים מבוגר, עולה קומה רביעית, קומה חמישית, עולים ויורדים בו. ואז לא היה מעליות, לפני 40 שנה, 50 שנה, כמו היום מעליות. אז כן, עולה ברגל, מזיע, בחום, ועולה עם הסקיות הניילון, למכור את הספרים. ואנשים קונים, אנשים חילונים גמורים. אחות צדיקים, שערי תשובה, קונים את הספר, ו... מדי פעם מסתכלים בזה, הראת הליצות. סיפרה לי איזה רבנית חשובה אחת, סיפרה לי פעם, שהשכנה שלה, יש כנזייה בצפון תל אביב, היא חילונית גמורה, אבל היא שמרה על מסורת שטהרת המשפחה. יום אחד היא באה לטבול, והנה היא רואה איזה ספר, מורחים ספר קודש, הלכות לאישה ולבת. הלכות להם. ומורחים את זה בזול. אצל החילונים, הספרים מאוד יקר. לא יודע, 80 שקל, 100 שקל, יקר, אם לא יותר. אצלנו הכל בזול. נראית, מוכרים ספר ב-20 שקל, זה... קנתה את זה. היא לא דתייה, היא הייתה מרצה באוניברסיטה, היא הייתה מרצה. קנתה את הספר. הביאה את זה לבית, התחילה לפתוח. ושם בתו ספר הזה, היה גם מקורות למטה.
זה לא רק ספר יבש, קיצורים, עם קורות למטה, פלפולים, היא אישה משכילה. הנה לקרוא, מה? זה התורה שלנו? מהדלקת נרות יש שני דינים, כבוד שבת ועונג שבת. שני דינים. קורא כל הדברים האלה כולם. מה, זה התורה שלנו? הלכה ונרשמה בסמינר של ערכים כדי להכיר את התורה, זה הכל. להכיר את היהדות. לא רצה לחזור בתשובה. ואז היא נרשמה מערכים והיא חזרה בתשובה. היא ספרה על הרבנות הזו, מה תדעי, הספר הזה הוא גרם לי לחזור בתשובה. היהודי הזה היה עולה קומה רביעית, קומה חמישית, מוכר ספרי קודש, מוכר צדיקים, מסילת ישרים. מי יודע, אדם פתח את הספר הזה, התעורר, הלך נרשם מסמינר ערכים, הוא הלך לרב זמיר כהן, וככה חזר בתשובה. זה היה הראשון. בראשני, היו שתי אנשים, ושניהם זכו להיכנס לגן עדן. לומדים בישיבה שמעלה, לעניינים בזיו השכינה. אנשים פשוטים, לא אנשים רבנים, לא שום דבר, לא נושאי משרות, לא כלום. אבל זכו לגן עדן. הם זיכו את הרבים. הראשון, כמו שאמרתי, השני, הוא היה הראשון שהביא את הרעיון לפתוח תלמוד תורה בפרדס כץ. פרדס כץ, לפני 50 שנה, זה היה מקום לא של דתיים, והיה שם הרבה אנשים שלא שומרי תורה ומצוות. הוא הגה את הרעיון ויזם והקים בפועל את התלמוד תורה הראשון שהיה בפרדס כץ. אומר, אדם שזיכה את הרבים, נכון שהוא היה בעל הבית, אבל זיכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בידו, החלום שחלמת, החלום באמת חלמת. נכון, מה שראיתם למעלה ומה שמעלה, נכון, החלום הזה החלום באמת. ואז נביא מכאן מה החשיבות של זכות הרבים. כל אחד יחשוב עכשיו, לפני יום הכיפורים, מה אני יכול לתרום לכלל? מה אני יכול לתרום לזכות הרבים? בחור ישיבה למשל. במקום שילמד בחדר, בספרייה ילמד, ילמד בית המדרש. בית המדרש, יש עוד חבר שרואה אותו, עוד אחד רואה אותו, מדביק אחד השני, ויש אווירה של לימוד. לא, הוא יותר נוח לבית בספרייה ללמוד. היה אחד שהיה אוהב ללמוד בספרייה, בישיבת חברון, והיה אוהב לעשן. כל אמן, אנחנו בכלל בקושי הכרנו אותו. היינו, אפילו היינו רואים אותו. כל מה בספרייה, רק באוכל היינו רואים אותו. באוכל כולם, כן. אבל לא היינו ראינו אותו. זה לא דבר נכון. לא דבר טוב זה. מה אתה לומד בספרייה לבד? תלמד בית המדרש, תחזק את האווירה. זה רואה שלומד, זה רואה שלומד, זה מחזק את האווירה. אדם מגיע לשיעור. יש הבדל שיעור תורה של 5-6 אנשים, שיעור תורה של 10 ושל 20. כל אחד שבא, זה מחזק אחד את השני. אז הנה, אני תורם לרבים, הנה, אני עושה למען הרבים. אני יכול ללמוד לבד בבית שלי, אני יודע ללמוד לבד. אני כשאב יקרא הלכות, אני יודע ללמוד לבד. אבל אני אבוא לשיעור כדי לחזק את הרבים, לחזק את השיעור. הוא מארגן חוג לנוער, שיעשה לו בשבת בצהריים, יבוא הנערים, פשט שבוע, כל מיני הלכות תגיד להם, עד הרבה. אדם שיהיה רבים צריכים לו, זה סגולה להיכתב בספר החיים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, למענה חלק בחיים. אנחנו חיים בשביל הקדוש ברוך הוא, כדי לקיים מצוות, כדי ללמוד תורה, כיוון מתים חופשי. כיוון שמת האדם, חופשי מן התורה ומן המצוות. יכול לקיים, ללמוד תורה, יכול לקחת תלית קטן, שום דבר לא יכול לעשות. היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. לכן כולנו נתחזק לפני יום הכיפורים, שנתחזק בלימוד התורה, נתחזק בזיכוי רבים, ונזכור כולנו להיכתב בספר החיים והשלום, גמר חתימה טובה, זכור שלי רבות, עמות וטובות.